Oh, my head. What happened? Well, I guess there's only one thing to do. Press on. See if I can find a way out. אז מה כוכבים, ברוכים הבאים לבנדי ומכונת הדיו. אנחנו בצ'פטר מספר 2 מתוך 5 או 6, ובדיוק הגענו לחדר הזה בפרק הקודם, והבחורצ'יק התעלף, נראה לי, משהו כזה, בדיוק שהגענו כאן באמצע. אין לי אקס, היה לי אקס עליי מקודם. עכשיו אין לי אקס. או שכן יש לי אקס, הוא פשוט כנראה נפל. אני יכול לפתוח את זה? לא, אוקיי. עכשיו, מה המשימה שלנו? Find a new exit. אנחנו צריכים למצוא יציאה חדשה. לרשום פה שאקס יכול לעזור לנו במשימה הזאת, ואני מקווה שהוא באמת יעזור לנו במשימה. עכשיו, לא בדקתי גם את האזור הזה. זה בעצם אזור שקרס, כי מפה בעצם גם באנו, אז אנחנו צריכים לעבור לצד הזה. אוקיי. עכשיו, להגיד לכם את האמת, אני לא יודע למה לצפות, אז מקווה שיהיה בסדר. He will set us free. הוא ישחרר אותנו לחופשי. How did this place get so big? מי בדיוק ישחרר אותנו? He appears from the shadows to rain his sweet blessings upon me. The figure of ink that shines in the darkness. I see you, my savior. I pray you hear me. Those old songs. Yes. I still sing them. For I know you are coming to save me. Okay. אומי גאד, אומי גאד, אני צריך לעבור פה כאילו? אני יכול לקפוץ? מה זה? הוא נעלם לתוך הקיר? תראו כמה דברים אני לוקח. לא יודע אם זה עושה משהו? מה זה? נראה כאילו משהו שאני יכול ללחוץ עליו כזה? אוקיי. פה מלא! וואו. בואו פשוט ניקח את הכל. למה לא? אני רוצה לקפוץ ולקחת. טוב, נמשיך הלאה. אוקיי, לא להסתכל. I can power this gate somehow. Should be a couple switches nearby. Then maybe I can open it. Redirect power to the gate. איפה אני בדיוק צריך למצוא את זה? צריך לפתוח את הדלת הזאת כאילו. אני צריך redirect power, להשתמש בחשמל משהו. הקטע שלא ראיתי פה שום חשמל, ובטעות עשיתי חור פה בתוך הדבר הזה. איזה חשמל? על מה הם מדברים כאילו? אוקיי. הגיוני. ידעתי שאפשר לעשות משהו עם זה, אמרתי מקודם. יכול להיות שזה נמצא כאילו בצד כאן? אה,
לא רואה פה שום לחצנים. אני אנסה לשבור את כל ה... אה, הנה. מצאתי עוד אחד. זה אני אקח. לא יודע אם זה אוכל, לא יודע אם זה עושה, כאילו נותן לנו חיים או משהו כזה, אין לי מושג. צריך למצוא עוד לחצן אחד. טוב, חזרנו לאותו מקום בעצם, כאן אני לא רואה שום לחצנים. יכול להיות שיש איזשהו לחצן שהוא נסתר. אני עושה פשוט לשבור דברים. ויש איזה משחק של פאזלים, אז אני מתאר לעצמי שיהיה איזה... כל מיני דברים מוסתרים כאלה. אולי זה מה... כאילו, אולי זה לחצן אחד מסתתר מאחורי... אחד מהדברים האלה. אולי כאן. אה. מה? עברתי לידו ולא ראיתי את זה. Raise the gate. פעם אני צריך לעבור במקום המפחיד הזה? פעם שעברה שעברתי פה היה איזה בחוץ שכשפתאום הסתובב ונעלם לתוך הקיר. וזה היה ממש... ממש קריפי. אני עדיין פה, אני מרגיש כאילו זה אמור לזוז או משהו כזה. כבר לא יודע מה הולך להיות במשחק הזה. טוב, אני מוכן אם מישהו יקפוץ עליי. או. שמעתי איזה קול. Okay. So first, Joey installs this ink machine over our heads. Then it begins to leak. Three times last month, we couldn't even get out of our department because the ink had flooded the stairwell. Joey's solution. An ink pump to drain it periodically. Now I have this ugly pump switch right in my office. People in and out all day. Thanks, Joey. Just what I did. More distractions. Looks like the stairwell's flooded. If I'm gonna get out of here, I'll need to find a way to drain it. אה, פתחתי את האור. יופי, יופי. עכשיו קצת פחות מפחיד, למרות שעדיין מפחיד אותי. אז זה היציאה. בעצם אני צריך להוריד את ה... את הדיו הזה מהרצפה שם. אוקיי. או, תמות. או, תמות. או מיי גאד. אני לא יודע אם להמשיך להילחם נגדם, או שפשוט לברוח כמה שיותר מהר. אז מסתבר שכן יש פה מפלצות. שזה פחד אטומי. צריך להסתכל פה לראות שהמפלצות לא באים. טוב, זה חוזר על עצמו, הסרטון, אז... לא חושב שזה כל כך נחוץ. מה שכן, אני מפחד מהדברים האלה, כי כנראה הדיו הזה הופך למפלצות, ואני צריך להילחם נגדם. בום! בום!
Okay. Welcome. Welcome לאיפה? עכשיו זה פתוח, מקודם זה סגור. והדבר מקרטון הזה פה נעלם. כשהיינו למעלה, אז הוא היה כאן. עכשיו הוא לא כאן. אוקיי. לא יודע למה אני צריך, כאילו למה אני יכול לנגן בזה. או שתיים כאלה. מה אני אמור לעשות אבל? locate the pump control. זה חדר מוזיקה, לא יהיה פה שום פאמפ. ריקורדינג. רגע, פה לא הייתי נראה לי. כל האזור הזה נראה לי לא הייתי בו. אוקיי. לא הייתי צריך ללחוץ על זה? אינפורמרי, וזה הכל בדיו, אז אני לא יכול להיכנס לשם. אולי יותר מאוחר. אוקיי, זה פתוח. עוד לא הבנתי מה זה הדברים האלה שאני לוקח, הצנצנות האלה עם ה... זה לא צנצנות, זה כאילו כמו שימורים כאלה שיש שם סופ. הייתי בטוח שאפשר לעבור לכאן. אז רגע, לא הבנתי, יש לנו משימה חדשה כאילו עכשיו? Retrace Wally Steps. What the hell, למה זה שינה לנו את המשימה? עכשיו אנחנו צריכים לשרזר את הדרך של... של ג'וי, משהו כזה. טוב, זה עדיין סגור, אז אני חייב להמשיך לכאן. אולי עוד הפעם ניכנס לחדר הזה? שום דבר לא השתנה פה. הכל נראה אותו דבר. מכאן באתי, אני לא יודע מה אני צריך לחזור לשם. או, זה חדש, אוקיי. כאן לא היינו. השאלה היא אם אני צריך לקחת פה משהו? או ללחוץ משהו? לא, סתם אני זורק את הדברים האלה. אפילו לא יכול לפגוע. או, הנה. פלסטי אחד. פלסטי שתיים. טוב, אני סתם לוחץ את זה. אני לא יודע אם אני בכלל צריך לעשות משהו כאן. איזה מוזר זה חברים? כשאני בא למטה,
אז אין שום דבר שם. כשאני בא למעלה, אז הקרטונים האלה מופיעים כאן. הסרטון זה אותו סרטון, אז אין לי מה לעשות כאן. חשבתי אולי פתאום זה ינגן לנו סרטון חדש או משהו. וואליס קלוזט. אם רק הייתי יודע איפה נמצא הקלוזט הזה. אני יכול לטפס? I could just stop that ink from flowing. Maybe I can get in. Because if he finds out I lost my keys again, I'm out of here. אז אני צריך איכשהו לעצור את ה... את הצינור, ואז אני אוכל כאילו להיכנס. ורשום פה גם פאמפ קונטרול. או, הנה זה! איזה חכמים הם חברים? איזה חכמים הם ואיזה מטומטם אני? כי כבר הייתי פה. פתאום ראיתי שזה זוהר. אם זה לא היה זוהר חברים, אם הם לא היו שמים את האופציה שזה זוהר, הייתי יכול לשחק עוד נראה לי 5 שעות, וגם אז לא למצוא את זה. אתם רואים עד כמה צריך להסתכל ממש טוב טוב ולהקדיש זמן והכל? Every artistic person needs a sanctuary. Joey Drew has his, and I've got mine. To enter, you need only know my favorite song. The bass fiddle sings with deep articulation. The piano delicately calls. The bass fiddle returns and sings aloud. The piano returns in graceful harmony. Sing my song, and my sanctuary will open. לורן, סמי'ס פייבוריט סונג. טוב, אז אני כמעט יודע מה אנחנו צריכים לעשות. הייתי צריך להפעיל קודם כל את הסרטון, ואז לעשות את מה ש... את המוזיקה. זאת אומרת, אני צריך לעשות שזה קודם כל יפעל. ואו מיי גודנס, יש פה... כל פעם נהיה פה עוד ועוד מהיצורים האלה. טוב, אז עכשיו, בזמן שזה מנגן, אני רוצה לעשות בייס, פיאנו, בייס, ועוד פעם פיאנו. אוקיי, לא. אז כנראה אני רוצה להשתמש בדבר הזה במקום בטוף. אז בואו נעשה את זה עוד פעם. אני עוד פעם צריך להפעיל את ה... את הסרטון. עכשיו, אם הפעם זה לא הצליח, אז אני אנסה עוד איזה דרך. כי יכול להיות שאני צריך שלוש בעצם... ללחוץ על שלוש דברים, כאילו. אז אנחנו נתחיל ככה. את זה. את זה. את זה. ואת זה. הנה, עכשיו זה עובד, חברים. אז כעיקרון הייתי צריך להפעיל את הסרטון, ואז לעשות את הדברים האלה. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. לקח לי הרבה מאוד זמן להבין את הפאזל, ואני מקווה שזה... לא יקרה הרבה. One down. Find second valve. צריכים למצוא עוד אחד. Oh my god. אני כבר מפחד כזה, אני... Oh my god. מפלצות. מפלצות, מפלצות, מפלצות. תמותו. תמותו.
פחד אטומי. הדלת סגורה. לרגע פחדתי שהיא תהיה נעולה לגמרי. טוב, עכשיו אני יכול להיכנס לכאן. לא, אני נראה לי שאני עדיין לא יכול להיכנס לכאן. אבל אולי זה הוריד לנו לחץ מאחד מהדלתות שם. הנה, כאן זה בעצם הוריד את כל ה... את כל הדיו. אומייגאד. אוקיי, nice and easy, חבר'ס. Oh no, there's no valve. Where did it go? Oh, עכשיו אני צריך למצוא אותו. עושים לי חיים קשים. צריך קודם כל למצוא את הוואלב. מה זה היה? אוקיי, שלום. שלום. אוקיי, מפחיד רצח. מה זה שם? אמר שום פה? Down here we all sinners. Is that thing holding my valve? אוקיי, אז אני צריך להילחם נגדו או משהו? נגד היצור הזה? כי הוא מחזיק את השסתום הזה שאני צריך? שאלה לאיפה הבחור שכזה הלך? I love the quiet. And that's hard to come by in these busy times. And yeah, sure, it may stink to high heaven down here, but it's just perfect for an old lyricist like me. Sandy Sons always got some bounce, but... אוקיי, שלום. עכשיו ברח. אוקיי, אני לא יודע אם אני... אני לא יודע אם אני צריך להילחם נגדו, או מה אני בדיוק צריך לעשות. מה זה, הוא עושה עליי טרול או משהו כזה? פעם יצא ללחוץ את זה? כמה פעמים יצא ללחוץ את זה? לפחות הוא לא מתקיף אותי. הרגתי אותו. Sorry, I had to do that. הרגתי אותו. הפלתי את זה עליו. אוקיי, אז בואו נחזור בחזרה, נתקין את השסתום הזה. וקדימה, תקפוץ. זה רק מפחיד אותי שם. הוא נעלם? מה שמעת שם נעלם? רק אני מקווה שהוא לא יגיע לכאן איפשהו ולא יפתיע אותי כאן. אוקיי, that should do it. Return to Sammy's office. אוקיי, אז הולכים לסמי's office. Sammy's office. הנה, זה כאן נראה לי. עכשיו אפשר להיכנס. נגן מוזיקה, אולי זה יעזור במשהו? Take the stairs. Oh my god. זה צריך לקרות? There we go now, nice and tight.
We wouldn't want our sheep roaming away now, would we? Oh my god, זה מפחיד. No, we wouldn't. תפס אותי. I must admit, I am honored you came all the way down here to visit me. It almost makes what I'm about to do seem cruel. זה בחוצ'יק עשוי מדיו, ויש לו מסכה עליו. I must have him notice me. Wait, you look familiar to me. יותר מדי קרוב. Not now, for our Lord is calling to us, my little sheep. The time of sacrifice is at hand. קילל אותי כבשה. And then I will finally be freed from this prison, this inky, dark abyss I call a body. Shh, quiet. Listen, I can hear him crawling above, crawling. Let us begin. The ritual must be completed. Soon he will hear me. He will set us free. אני לא יכול לזוז. אני לא יכול לזוז, אני לא יודע מה לעשות. מה לזלזל קורה פה? אסקייפ? כן, אני צריך לרוץ? תמותו? הצילו? צריך לברוח איכשהו? תקוע? אני תקוע? יכול לשבור את זה? אמרו לי שאני פשוט צריך לברוח עכשיו. אוקיי, לרוץ. לרוץ. אני לא יודע אם אני רץ בכלל למקום הנכון. לא יודע איפה אני נמצא, כן. אבל פחד אטומי. אוקיי, ברחנו. לא הייתי בטוח אם אני רץ למקום הנכון. כמה צעצועים יש פה. הבחורצ'יק הזה כמעט תפס אותנו שם. אוקיי. הלו? מישהו שם? אני יודע שאתה כאן. תבואי ותראה את עצמך. או? שלום.